אני צוקי, אני המפיק בפועל של חברת סיריוסלי, ואנחנו נמצאים כאן ביום הראשון לצילומים של פרויקט חדש ומסעיר לעיריית תל אביב. פורמון, אני עמית פרדמן, פורמון. אני שותף בסיריוסלי, קריאייטיב פרודיוסר. סיריוסלי? יאה! אם אני פשוט יושב ומשחק עם הזקן, זה בסדר? אני הבימאי של סיריוסלי. יום כזה מצלמים סרט לעיריית תל אביב, זה בעצם אומר שרוצים בסרט אחד ב-30 שניות לקפוץ בין 8 לוקיישנים שונים שמראים 8 סיטואציות שונות. אתה מצטלם, נגב את הנזלת, זה המאני טיים שלך עכשיו, חביבי, אתה מבין? רגע, אני צריך לנגב לו נזלת, אתה לא יכול להצטלם עם נזלת, דורי. היום ידענו שהיום התחיל בשתי סצנות מרגשות מאוד. התחלנו עם בלט, התבשנו את אורי יניב, השחקן הנפלא שלנו בחצאי טוטו, הוא היה מהממת. אחר מכן עברנו לג'ודו, ומהבגד גוף הצמוד והחצאי טוטו, הוא עבר לחליפה כחולה. סיריוסלי? בהפקה הזו קיבלתי תפקיד מיוחד. אני הקלפמן. אני באופן אישי מתרגש לקראת כל ההתכנות הזאת של סיריוסלי, המעבר, מיתוג מחדש, שם חדש, צבעים חדשים, הולכים לעשות הרבה דברים משוגעים ביחד. אנחנו מתכוונים לקחת לכם המון זמן מול המסכים. It's a wrap! Yeah!